התחילה בזמנו במעלות. המקום היה כאילו לא מסודר, מאורגן, הבית מדרש והחדר אוכל היו באותו מבנה. אני זכיתי להישאר פה, לעבוד פה, לראות איך המקום הזה התפתח, מה שלא חלמנו שיהיה לפני 17 שנה. הגענו לפני 17 שנה, מבנה אסבסט קטנים, הכל היה בצמצום, מבחינה חומרית, היום מבחינה חומרית, יש פה לתלמידים הכל. בשנים הראשונות באמת התקיים פה הביטוי בראשית הייתה המחשבה. זה היה רק מחשבה, לא היה ברור מה הולך להיות פה. לאט לאט ביררנו יותר את תפקידנו, גם בעולם הקודש והרוח והתורה, וגם בעולם המעשה פה ביישוב. באנו של האווירה, של הלימוד, ראש השיבה, הרב אייל, באמת של האווירה. הרב שלנו מאוד מאוד רצה שיהיה פה ישיבה, וזה ברוך השם, החלום מתגשם, ושמחנו מאוד. ובזכותם, ברוך השם, אנחנו מאוד מאוד שמחים שיש פה את הישיבה, וגם משרדי החינוך לא נסגרו. יש ילדים שלהם, וגם משפחות צעירות שהצטרפו. דונם ועוד דונם, עוד שביל ועוד דף גמרא, לאט לאט הדברים התבררו. התחלנו בשיעור אז 15, 16, 17. היום כל שיעור פותח בממוצע 30, 35. שאתה רואה זה בשטח. כאילו היום אני בתור אחראי גיוס, אני רואה את השם של התפחות כבר רץ. לאט לאט, אנחנו צמחנו עם התלמידים. ישיבה נבנתה עם התלמידים ביחד. כל רואים יכירום כי הם זרע ברך השם. שכל תלמיד פה ככה יהיה איזה סוג של נר, של אור, של דגל. מצד אישיותו, מצד מידותיו הטובות, בכל מקום שלו הוא הולך. מה זה פה, שבוש? אני לא מאמין. בתקופת הקורונה באת לפגוש את הישיבה? אז אני חייב לשחרר אותך עם משהו בדרך, איזה צדה, אחינו. מה קורה? קוראים לי ינון, אני פה תלמיד בישיבה, שיעור זין, ואני, תאמת יגיד שאני פשוט ממליץ על הישיבה בחום. למה? מה אני אוהב בישיבה? זה די פשוט. אני חשבתי שאני מגיע לישיבה שהייתי במקום אז שלך, קצת להתחזק ולהיות בעיקר בבית מדרש ולחוות פה את המקום הזה. ומהר מאוד אני הבנתי שזה לא הישיבה, הישיבה נותנת הרבה, הרבה מעבר. הישיבה הזו נותנת חיים שלמים, מגוון רחב של חיים. יש פה גם התנדבויות בקהילה, יש פה גם חברותות בין הישיבה למושב, יש פה גם קהילה שלמה בכללי שאנחנו מחוברים אליה וחיים איתה עם כל המושב, וגם את הקהילה של הישיבה עצמה, וחבר'ה טובים, והכרתי רבנים שהם לא רק מלמדים אותי תורה, אלא הם אנשים שמלמדים אותי הכל החיים, כמובן שהכל דרך התורה, והבנתי גם שהמושג הזה שנקרא תורה, זה לא מה שחשבתי, הדבר שמסתגר בבית מדרש, אלא הרבה מעבר ומשריש אותו בתוך החיים. וקניתי פה חיים שלמים, ולכן אני ממליץ לך לבוא ולהיות פה איתנו, לראות את הישיבה. אז שיהיה לך בהצלחה בהמשך הדרך. להתראות.